אז ברוכים הבאים לכולם. אנחנו נמצאים פה אחרי הרבה הקדמות הולכים לומדים להתחיל את מאמר הדור. היום אנחנו נקרא הרבה מתוך המאמר עצמו. אני רוצה אבל להקדים, כדי שלא תהיה פה אכזבה, אני רוצה שתדעו, אני לא הולך לקרוא איתכם בשיעורים כל מילה במאמר הדור, מסיבה פשוטה, כשיש שיעור חבורה עם 6-7 אנשים, אפשר לקרוא טקסטים ארוכים ביחד בלי שאנשים הולכים לאיבוד. אבל בשיעור מהסוג שלנו, שיש ברוך השם הרבה אנשים, אז אי אפשר, אנשים הולכים לאיבוד כשאתה עושה את זה. אז לכן אנחנו נלמד את הרעיונות העיקריים, נזדקק הרבה פעמים לקטעים עיקריים במאמר, אבל אני הדפסתי לכם פה בספר את כל המאמר, כדי שאתם תחברו לבד את ה... כשאנחנו מדלגים על קטעים, אז מומלץ שאתם תקראו את הקטע בעצמו. ואם אתם צריכים עזרה ופרשנות, יש ספר ואני אקדים ואומר גילוי נאות. אתם יודעים מה זה גילוי נאות? כשמישהו אומר משהו שיכול להתפרש, כאילו הוא אומר בשביל אינטרס שלו, אז הוא צריך להגיד, אני עומד להמליץ על ספר שהוא מההוצאה שלי, אבל אתם לא חייבים לרכוש אותו, יש אותו בספרייה ואפשר להיעזר בו, וזה הביאור של ידידי הרב חגי לונדין על מאמר הדור. זה פחות או יותר הספר היחיד שהוא באמת מנתח, לא מילה מילה, אבל משפט משפט את המאמר. יש עוד ביאורים טובים, יש הרב אבינר, יש כל מיני, אבל הספר הזה הוא ככה יותר מתייחס. אז אם יהיו דברים שתתקשו, אז אתם יכולים להיעזר שם, ואפשר גם לשאול אותי. אנחנו יוצאים לדרך, נראה לי, הייתה לנו הקדמה טובה, אז אנחנו יכולים להתחיל את המאמר עצמו. המכאוב הגדול, עמוד 33, רבותיי. חבל, יש לי עוד חוברות, הייתי מביא לאורחים. משבוע הבא אני אביא בלי נדר. בינתיים תדאגו שלכל שניים לפחות יהיה איכשהו ספר. אפשר לדאוג לזה? מה, גם אתם פה מקדימה בלי ספר. הם ילכו לאיבוד. תודה רבה לצדיקים שניבאו את ספריהם, אתם אנשים כלליים. טוב. המכאוב הגדול, מאמר הדור נפתח בכאב. מה? לא צריך לצלם, זה בסדר. יש פה מספיק. רק נחכה שהאחרונים יתפסו את מקומותיהם. אפשר גם להתקרב לפה, כן בדיוק. כן, כן, הנה. יש פה כיסא, כך. שם. שמה בכיסאות. המכאוב הגדול, רבותיי, המדכא את הנפש ביגון נורא והיום, המצוי בדורנו בלב כל מי שחושב מעט מחשבה והוגה מעט דעה, בייחוד אם הוא גם כן מוכשר לקבל הרגשה עדינה וישרה בלבבו, אין לתאר ולספר. נדבים ונמוגים הננו למראה דור שלם, אבות ובנים יחדיו של אומה שלמה, המתהפך בחבליו בעינות נוראה ומצוקי שאול, והכאב כל כך גדול. אז תראו, אתם רואים שהמאמר הזה נפתח במכאוב גדול, בכאב, בהמשך יהיו פה ביטויים, ממש אוי, עם סימן קריאה. מה הרב קוק מלמד אותנו בזה שהוא פותח כך? קודם כל הוא לא בא ללמד, אלא הוא בא להביע את רחשי לבבו. אבל מה אנחנו צריכים ללמוד מזה? דבר ראשון, כשאנחנו נוגעים בסוגיות כלל ישראליות, כשאנחנו נוגעים במצב של עם ישראל, בקשיים של עם ישראל, במעבר שלו מגלות לגאולה, בכפירה ובייסורים ובפערים בין הדורות, אנחנו לא מתבוננים כפרשנים שעומדים מבחוץ ומפרשנים את, את האירוע, אלא אנחנו קשורים. אנחנו קשורים, אתם יודעים ש... יש משנה שאחד התנאים אומר, בני ישראל, אני כפרתן הרי הן כאשקרוע. הוא דן בצבע המקורי האורגינלי שלהם. לא שחורים ולא לבנים, אלא בינוניים. כל האשכנזים, ראו, זרתם. הצבע המקורי זה בעצם הצבע ככה, לא קיצוני לכאן או לכאן. לא יודע בדיוק מה זה אומר, אבל מה שאני כן יודע, זה שהתנא אמר, בני ישראל, אני כפרתן. למה הוא הוסיף את המילים אני כפרתן? אז הראש מסביר, הוא מאהבת בני ישראל אמר אני כפרתן לפי שידבר בנגעים. נגעים זה כל מיני דברים שיש לך על האור וצריך לזהות איפה יש נגע. כדי לדעת איפה יש נגע, אתה צריך לדעת מהו הצבע הרקע, מה הצבע שאמור להיות לאור. בינתיים זה התגוונו בגלויותינו, אבל אתה צריך לדעת מהו הצבע האור, הגוון המקורי, כדי להבחין בנגע. אז כיוון שהוא עומד לדבר על נגעים, אז הוא אומר, אני כפרתן. כלומר, אתפס בעוונם
לכל הנגזר עליהם. אנחנו למדנו בפעם הקודמת שאנחנו צריכים ראייה כללית. אנחנו צריכים להרגיש שכל החסרונות שיש בעם ישראל הם גם חסרונות שלנו. קודם כל, כי בדרך כלל הם באמת גם חסרונות שלנו. זה לא שאנחנו נקיים לגמרי מכל החסרונות שאנחנו עומדים לדבר עליהם, אבל גם לו יצויר שאנחנו היינו צדיקים גמורים, אמרנו כבר שכל המבט הזה שמפריד בין אח לאח, בין יהודי ליהודי, בין מחנה למחנה, הוא מבט שטחי, הוא מבט מלאכותי. המבט העמוק שצריך בשבילו חשיבה מופשטת, רואה את כולנו בתור אומה אחת, ולכן כל חיסרון שיש בחלק מהאומה, במידה מסוימת יש בכל האומה. זה כאב של כולנו, אנחנו מזדהים, אנחנו לא מדברים בהתנשאות, אנחנו לא מדברים בטח לא בשמחה לעיד, אנחנו בטח לא אומרים, כמו שאמר לי פעם אחד, הוא רצה להזמין אותי להרצאה לפני הרבה שנים, זה היה באינתיפאדה השנייה. ואז הוא אמר, אני לא זוכר בדיוק את הנוסח, אבל זה היה משהו כמו, יאללה, בעזרת השם יהיו עוד כמה פיגועים גדולים בתל אביב, ואז כולם יבינו, וממש אמר לי משהו בסגנון הזה. כאילו, הזדעזעתי, אמרתי לו, תגיד לי, איך אתה מדבר? אמר לי, כן, אתה מהממלכתים, טוב, אנחנו אותו ראש בעיקרון, רק אתם ניסה לאיכשהו לצייר אותי בצד שלו. רבותיי, אני לא בצד של מי שאומר שיפול איזה טיל על תל אביב, או שאנשים יהרגו בפיגוע, או משהו כזה. חמנא ליצלן, יש הרבה דיבורים כאלה של, של אנשים שונים. צריך לכאוב את הכאב של עם ישראל. זה מה שהרב, זה הדבר הראשון שהרב קוק מלמד אותנו. וזה נכון שצריך לדון בדברים, לא בצורה רגשנית, אלא בצורה שכלית, נכון? אבל בסדר. זה כמו, משל, למה הדבר דומה? תאר לך שאח שלך נמצא באשפוז במצב קשה. אז אם אתה רוצה שהפתרון יהיה רגשני, או שהפתרון יהיה שכלתני, אתה רוצה שהפתרון יהיה שכלתני, נכון? שהרופא הכי טוב ייתן את ההצעה הכי טובה. זה נכון שזה צריך להיות בצורה קרה וצלולה, אבל זה אח שלך. אתה כולך מלא בתפילה עליו ובאהבה אליו. זה שכל שמשולב ברגש. הפתרון הרפואי הוא צריך להיות שכלי, אבל כל היחס שלך זה יחס כאל אח, ואנחנו צריכים להתרגל לעניין הזה. דבר שני שאנחנו רואים, שהרב קוק מדבר פה על היסורים של הדור, הוא מדבר על אבות ובנים יחדיו של אומה שלמה. מי הם האבות במאמר הדור ומי הם הבנים? מה דעתכם? מי האבות? כן, אני איתך. אני נוטה לחשוב כמוך. האבות במאמר הדור הם בעצם, זה הדור הישן. אלה שבעצם נשארו נאמנים פחות או יותר למסורת היהודית ולקיום שמירת המצוות, ולעומת זאת הבנים הם אלה שיוצאים לתרבות רעה. עכשיו, זה חשוב לדעת, כי אנחנו תמיד צריכים לשאול את עצמנו מאמר הדור אז והיום. היום זה לא בהכרח אבות ובנים, זאת אומרת, אגב, אפשר, מבחינת היישוב היהודי בארץ, אז האבות זה יהיה היישוב הישן, והבנים זה יהיה היישוב החדש, למרות שגם ביישוב הישן היו בנים, וגם ביישוב החדש היו אבות. אלא הכוונה היא לדור הקודם ולדור ה... אל סתדת. לדור הקודם ולדור ה... לדור החדש והמתחדש. אז בזמננו זה בכלל התערבב. יש אנשים שבכלל חוזרים בתשובה, והם בעצם עורקים למחנה האבות, למרות שהם הבנים, והאבות שלהם נורא מצטערים עליהם, על זה שהם נהיו כאלה... כאלה... דוסים. אז לכן אבות ובנים זה קוד למצב רוחני, זה בחינת אבות ובחינת בנים. והכאב, אנחנו ממשיכים בו בפנים, תעקבו, שורה רביעית. והכאב כל כך גדול עד שנוטל ממנו גם את כישרון הדיבור. תנו לי מילה אחרת לממנו. ממנו זה יכול להיות מאיתנו, אבל זה יכול להיות גם ממנו, מהדור. סליחה, זה יכול להיות גם מהדור. עד שנוטל ממנו גם את כישרון הדיבור, איננו יכול בשום אופן אפילו לספר את צרותיו בדיבור מובן ומבואר, שזה בוודאי היה מקל לו הרבה, והיה ממתיק במידה הגונה את מידת צרות לבבו הרחבות. יש לו דיבור, אבל לא לספר נגעי לבבו למען ירווח לו, כי אם לבזות ולחרף או להתקצף ולכלל. פה הרב קוק נוגע בסוגיה מאוד מאוד רגישה. באופן כללי, כשאתה סובל מאיזושהי בעיה, ההצעה הטובה ביותר זה אל תשאיר את הדבר הזה בבטן, תבוא, תביע את זה, תבטא את זה, תמצא אדם שאתה נותן בו אמון, חבר אמיתי, ושבוך את לבך. כשאנשים מדברים, זה מקל עליהם הרבה.
ולפעמים הטובה הכי טובה שאתה יכול לעשות לחבר שלך, אתם יודעים מה זה? להקשיב, יפה. בספר איוב יש פסוק שאני חוזר אליו שוב ושוב. הפסוק אומר, שמעו שמוע מילתי ותהי זאת תנחומותיכם. מה הסיפור שהיה לאיוב? כל הצרות שבעולם, הדברים הכי נוראים קראו לו בזה אחר זה. עוד זה מדבר, זה בא, זה מדבר, זה בא, נכון? אז איוב מתייסר. ואז באים לו כמה חברים, הרעים. הרעים האלה של איוב זכו שהלכה מיוחדת בשולחן ערוך תיקרא על שמם. הלכה איך לא לנחם את החבר שלך. הרעים של איוב, כן, אסור להגיד כמו הרעים של איוב, כי מה הם אמרו לו? אמרו לו, כמו שלפעמים יש הטפה דתית כזאת, זה קרה לכם בגלל שזה, הקדוש ברוך הוא צדיק, נכון? ואז אם קראו לך דברים, הקדוש ברוך הוא עושה דברים סתם, כנראה שאתה לא בסדר. והאמת היא שאיוב היה בסדר גמור. כשהקדוש ברוך הוא הסביר את עצמו בספר איוב, הוא לא אמר לו אתה השם, כי הוא לא היה השם. הוא אמר לו אני השם, ואתה לא השם. אלא הוא לקח אותו וניסה להסביר לו עד כמה שאדם יכול להבין את הפער בין המבט האלוקי למבט האנושי. אבל החברים ניסו להגיד לו אתה השם ואתה לא בסדר, ולחפש את הסיבה למה קוראים לו הדברים האלה. והלכה אומרת שאסור לעשות את הדבר הזה. היי תגידו, כתוב בגמרא שכשבאה פורענות על האדם הוא צריך לבדוק אם אולי הוא לא בסדר במשהו ולתקן. ועכשיו תתרצו, במה דברים אמורים? איך? שתעשה לעצמך, אם לך קוראים דברים לא טובים, תעשה תשובה. אבל כשאתה רואה שלחבר קוראים דברים לא טובים, ואתה ישר מסביר לו, אתה מתחיל, אשמת, בגדת, ודואג להראות לכל אחד כמה הוא לא בסדר, אז זה לא חברות אמיתית. בשלב מסוים, מאוחר מדי, אולי, איוב סותם להם את הפה, ואומר להם, שמעו שמוע מילתי, ותהי זאת, שמעתם פעם את הפסוק הזה? לפני שתי דקות, נכון? שמעו שמוע מילתי, ותהי זאת תנחומותיכם. אתם רוצים לנחם אותי באמת? פשוט תקשיבו. תנו לי להביע את רחשי לבבי. כשאדם מדבר, כשאדם פורק, אז המצב שלו משתפר. לפי זה המצב שלנו היום הוא הרבה יותר טוב מאשר בתקופה שהדברים האלו נכתבים. כי יש לנו המון אמצעי תקשורת והבאה. יש לנו פייסבוק ויש לנו סנאפשוט ויש לנו... שמתם לב שזה הולך ונהיה יותר ויותר קצר? כאילו הפייסבוק עלולה מספיק, הפייסבוק מאוד שטחי. איך אני יודע? אני כותב בדיחת קרש, מקבל 100 ומשהו לייקים. אני כותב דבר תורה עמוק שאני עובד עליו שעות, אולי 20 אנשים וגם הם לא תמיד קרו. האנשים לא מחפשים את העומק במדיום הזה. ואם הפייסבוק לא היה מספיק שטחי, אז המציאו לנו את הטוויטר, שזה בכלל הולך לפי תווים. כמה זה? 140? 140, נכון? משהו כזה. דמיינו את הרב אלי מדבר ב-140 תווים. איך אפשר להגיד משהו בעל ערך ב-140 תווים? אחרי זה אמרו, ה-140 תווים זה גם כן חופר, זה ארוך מדי, אנחנו לא מסוגלים כל כך להתרכז, אז המציאו את הסנאפשוט, שאת זה עוד לא ראיתי אבל שמעתי. מה זה הסנאפשוט? סנאפצ'אט. 10 שניות, תגיד מה שאתה רוצה ב-10 שניות. אני אומר לכם, זה יעבור עוד מעט להעברות. מי שרוצה להיות הדבר הבא, איפה מגזימוב? מי שרוצה להיות הדבר הבא, יש לו איזה רעיון טוב ככה להייטק, שיעשה אפליקציה, שאתה רק יכול להגיד הברה אחת, כאילו, או משהו כזה. סמיילי, מרה. יש את זה? לא, סמיילי, אבל זה פרצוף שלם. אני אומר לכם. זה הדבר הבא, לעבור להעברות. אז באמת היה יותר מדי מהכלים האלה הם שטחיים. אבל באופן כללי, אם נחזור לענייננו, אז יש לנו היום המון אמצעי הבאה, יש תקשורת, עיתונות וטלוויזיה ופייסבוק ורשתות חברתיות אחרות, ואנשים יכולים להביע את עצמם. אז לכאורה המצב שלהם צריך להיות יותר טוב, בגלל שזה היה ממתיק במידה הגונת, מידת צרות לבבו הרחבות. אבל אומר הרב קוק כבר אז, ומה שהוא אומר זה עוד יותר רלוונטי, אני חושב היום, יש לו דיבור. למי יש דיבור? לדור. יש לו דיבור, אבל לא לספר נגעי לבבו למה נרווח לו, כי אם לבזות ולחרף או להתקצף ולקלל. זאת אומרת, הדיבור הפך להיות דיבור נגוע, דיבור מלוכלך. לא דיבור באמת של אח שמדבר אל אחיו, של אהבה ואחווה, ושבאמת פורקים את הצרות, אלא הכל הפך להיות מאוד מאוד, מחפשים תמיד בתקשורת את השעוריות, ורוצים לשחוט פרה קדושה, ורוצים לערוף ראשים. ופעם חשבנו שהתקשורת זה הדבר הכי גרוע, עד שבאמת פתחו את כל הסיפור הזה של הטוקבקים, ואז פתאום גילית
שעיתונאים הם עוד הרבה יותר הגונים מאשר רוב האנשים שמגיבים. דיבור מלוכלך, תקראו פעם, אל תקראו, אבל אם יצא לכם לקרוא, אנשים באמת מדברים בצורה מלוכלכת, בצורה בוטה, הסתה והתלהמות ואלימות מילולית. זה רוב הדיבור היום שיש בישראל ברשתות החברתיות, בוודאי כשמדברים על דברים שהם שנויים במחלוקת. ואחרי זה פתחו את הפייסבוק, וכל הדברים האלה רק עוד יותר גילו לנו איזה דיבור נגוע יכול להיות לאנשים. אז זה שיש תקשורת, בין אם זה התקשורת הממוסדת ובין אם זה התקשורת הרשתות החברתיות, זה לא בהכרח משפר את המצב, מכיוון שזה, הרעיון של תקשורת זה לקשור ולחבר את האנשים. אבל בעצם היא עושה את ההפך, והיא מפלגת והיא יוצרת שסע, לא יודעת להגיד מילה טובה, יודעת בעיקר להגיד מילים לא טובות, אז אני לא אומר שאין צורך בתקשורת שהיא גם נשכנית ומותחת ביקורת, אבל אני אומר, הבעיה שפה יש, הצורך לדבר ולפרוק ולדבר יחד ולברר את הדברים. לפעמים אני רואה אנשים מתווכחים וצועקים באולפנים ושל הטלוויזיה, אני בא לי לשאול אותם שאלה פשוטה, אתה באמת, אתה מעוניין, אתה חותר לדעת את האמת? מה אתה רוצה? אתם יודעים שהכסיל חפץ, כך כתוב בספר משלי, בהתגלות ליבו. הוא רק רוצה להגיד את מה שיש לו על הלב. אתה רואה אנשים שבאים צועקים דברים באולפן, זה דברים שהם תכננו לצעוק לפני כן. מה אין שם? אין שם הקשבה, אין שם שימוע, שמוע מילתי. אין שם רצון להבין באמת את הצד השני. מה הוא מנסה להביע? אין צד של להסתכל בצד זכות. והכי מעצבן, כשאתם רואים פוליטיקאים עושים את זה, ואז זה יוצר אצל אנשים, בין אם בצד ימין נגד השמאל, בין אם זה השמאל נגד הימין, זה יוצר אצלם התלהמות בגלל שהפוליטיקאי. אחר כך, כשאתה מגיע למזנון הכנסת, אז אתה רואה שאותם שני אנשים שצעקו אחד על השני בוועדה, הם יושבים ביחד, החברים הכי טובים. כלומר, הכל היה ההצגה. וההצגה הזאת אנחנו משלמים עליהם מחיר, בגלל שהצופים הם לא רואים אחר כך את הדחקות ואת הסחבקייה שנפתחת שם בין חבר הכנסת ממרץ לבין חבר הכנסת מן הבית היהודי. מה הם רואים? רק את הקסח. אז מה זה מלמד את הציבור? מלמד אותו לסנוע, מלמד אותו שלילה, ואז אין תקשורת ואין הבאה. ופתאום אתה מגיע למצב שבו באמת נפגשים, ואנשים כל כך מאושרים ומופתעים לגלות שאין לך קרניים, ואתה לא באמת רוצה להרוג את כל הערבים ואת כל השמאלים, ומופתעים. למה אתם מופתעים? ולהפך, כן, ופתאום אתה מגלה שהשמאלנים הם לא בהכרח כאלה בוגדים, והם לא, ודווקא הם רוצים את טובת עם ישראל, ואנשים מסורים ומידו, ואתה כל פעם מופתע. למה אתה מופתע? מי הכניס לך לראש שזה אחרת? זה הכל בגלל שמדגישים את המפלג, ויש נטייה להבליט את אלה שעושים יותר פרובוקציה ויותר רעש. כשאנשים אומרים דברים חיוביים, זה לא מביא רייטינג. ואל תאשימו בזה דווקא את התקשורת, אלא את הציבור, בגלל שמי שקובע את הרייטינג זה הציבור. הם יודעים טוב מאוד בתקשורת, את מה היום יותר מתמיד, יודעים בדיוק מה מביא את הקליקים ומה לא מביא. וכל זמן שאנחנו, זה דבר שאנחנו צריכים לתקן, כל זמן שאנחנו יותר מתלהבים, ואנחנו אומרים, או, הוא גבר אמיתי, הוא אומר את האמת עד הסוף, הוא, הנה, הוא לא מפחד, הוא... אז בדרך כלל אתם תומכים בזה בהמשך הבעיה, במקום להיות חלק מהפתרון. מי אמר פה משהו? כן? זה משהו, אולי לא ברמה שהם עושים, אבל זה משהו טוב, יחסית. מה טוב? שיש שיסוי ופילוג? לא, נגיד, הם רבים נגיד במליאה, לא כל הצעקות טובות, כן. מבחינת להשמיע את הדעה, כאילו... אתה אומר שזה חשוב שחברי כנסת ישמיעו את דעתה. תשובה. ואחרי זה כאילו שהם... אמרתי אבל קודם, גם תקשורת צריך וגם ביקורת צריך והכל, אבל זה לא צריך להיות בסגנון של שנאה ושל שיסוי. הפוליטיקאים הטובים זה אלה ש... כן, בוודאי שזה בסדר, שאני לא, הביקורת היא לא זה שמוכלים ביחד, הביקורת זה לפני כן שמוכלים אחד את השני. והמסר צריך להיות שחבר, הפוליטיקאים באמת שהם על רמה, זה אנשים שידעו גם לתת הקיצה, אבל ידעו תמיד שזה מתוך כבוד ומתוך אהבה. משהו עם קלאס, משהו שהוא לא... בוא נגיד ככה, קיבלנו דוגמה מאוד לא טובה בעולם, אמרתי לכם את זה, כשאחרי שנבחר נשיא ארצות הברית, ואני שמח בסך הכל שהוא נבחר, ויש לנו הרבה ציפיות ממנו, אבל זה שהוא הכניס את הסגנון של הביזוי ושל השיסוי בצורה חסרת תקדים, תוך התחת שקרים ומניפולציות, זה דבר לא טוב. למה? כי כשמישהו מצליח, אז כולם רוצים לחכות אותו. ואומרים שהמשפט ששומעים הרבה בלשכת ראש הממשלה שלנו בשבועות האחרונים, זה בי לייק טראמפ, יעני מחכים את מי שהצליח. אז זה סגנון לא טוב, הוא הביא בזה דוגמה לא טובה לעולם.
אז צריך למצוא את הדרך להעביר את המסרים בצורה אמיתית וחדה ובהירה, בלי שזה יגרום מצב של שנאה ושל שיסוי ושל פילוג. טוב, בסדר, אנחנו ממשיכים. אז אם ככה אנחנו ירדנו, הצרה האיומה, יש לכם? הצרה האיומה, הרוחנית והחומרית יחד, אוי, מהי הצרה החומרית שהוא מדבר עליה פה? מאמר הדור, שכחתי לציין, הוא פורסם בשנת 1906 למניינם. בתקופה הזאת, הריכוז הגדול ביותר של יהודים בעולם נמצא ברוסיה. הם היו ברוסיה עם המזוודות בדרך לארצות הברית, שם הם ציפו להיגאל מצרותיהם, אבל לפחות החומריות. אבל ברוסיה המצב היה מאוד מאוד קשה. היו פוגרומים, נשפך דם, הרב ידבר על זה פה בהמשך. כמובן שבראייה שלנו היום כל זה הפך להיות כסף קטן ואפילו קטנטן אחרי שהתרגשה עלינו השואה. אבל במצב נורמלי זה מספיק הפוגרומים האלה והצרות כדי שתהיה תחושה מאוד מאוד קשה. יש צרה חומרית נוראה, אז מבחינה ביטחונית, מבחינת חיי אדם. יש צרה חומרית במובן של עוני נורא שהיה ברוסיה באותם השנים, כי דחקו את רגלינו ולא אפשרו ליהודים להשתלב, להתפתח ולשגשג. אז והצרה הרוחנית כמובן זה הניתוק מן התורה. כבר נתתי לכם את כל הרקע והסברתי אלה שלא היו בפעמים הקודמות, אז אנחנו הסברנו איך העם היהודי עבר תהליך של חילון ממצב שכמעט כולם דתיים למצב שבו הרוב כבר חילונים והמגמה היא חד סטרית, כלומר אין מעבר מלהיות חילוני ללהיות דתי, רק להפך. אז זאת צרה איומה רוחנית וחומרית יחד. אז הצרה הזאת החשיכה את עולמנו, נטלה את זיו הכבוד מחיינו. נחשכו עינינו מלהכיר את כבוד עצמנו, וירדנו עד לעומק השפל של בזויי עם, שהחרפות, הגידופים והכללות וכל תכונה זועמת וקצופה הוא לחמה מתמידי. איי איי איי. נטילת זיו הכבוד מחיינו. אם הייתי נותן פה כותרת לשיעור הזה, אז הכותרת הייתה נטילת זיו הכבוד מחיינו, או שאובדן הכבוד העצמי. כי אתם יודעים רבותיי, יש קשר הדוק בין היחס של אדם לעצמו לבין היחס שלו אל הקדוש ברוך הוא. פעם כתבתי משפט, מעולם לא אהבתי את השם בשעה שבה שנאתי את עצמי. תחשבו על המשפט הזה ואני מניח שתראו שהוא אמיתי לכל אדם. מעולם לא אהבתי את השם בשעה שבה שנאתי את עצמי. קל וחומר לכלל, ישראל דאורייתא הם חד, השם ייחד את שמו על כלל ישראל. ולכן הצעד הראשון, אם אנחנו רוצים לחזור לעצמנו במובן הלאומי, זה השיבה אל כבוד עצמנו. כבוד עצמנו מתכתב עם כבודו של הקדוש ברוך הוא. זה לא שני דברים לגמרי נפרדים. איך? גאווה. או, האם זו גאווה? לא, כבוד עצמי זה לא גאווה. אם היינו נותנים את הסדרה פסיכולוגיה ויהדות, היינו מגיעים לשיעורים, האם יש מידות, לשיעור, האם יש מידות רעות, והיינו מדברים על זה לעומק. כיוון שלא, אני אגיד לך רק בקצרה. קודם כל, גם האדם באופן אישי, הוא צריך כבוד עצמי. זה לא נקרא גאווה. גאווה זה אהבה עצמית מופרזת, שאתה רואה רק את עצמך ואתה מגזים ומנפח את המעלות שלך. ורוב האנשים, כיוון שהם לוקים באהבה עצמית יתרה, אז לכן יש לנו הרבה חינוך נגד מידת הגאווה. אבל כל דבר יש לו את הגבול שלו. ולכן אדם כן צריך להכיר בערך עצמו, בכבוד עצמו, וגם הלל, שוען ותן, אז אתם יודעים, יש בסוגיה של הלל ושמי, יש את השני חבר'ה שהתערבו, מי יוצאים מהכלים, האם אפשר להוציא מהכלים את הלל. נכון? מכירים? זה כה עשו חכמנו מפורש. בקטע הזה עוד הקשבתם. ואחרי הרבה פרובוקציות שהפרובוקטור עושה נגד הלל, בשלב מסוים אומר, אתה הוא הלל שקוראים אותך נשיא ישראל? אתה אפילו לא נשיא, קוראים לך נשיא ישראל? אומר, כן. אומר, אם ככה שלא ירבו כמותך. אומר לו הלל, מה הוא היה צריך להגיד לפי השיטה של הענווה עד הסוף? היה צריך להגיד, כן, נכון, מי אני, מה אני? אומר לו, בני, למה? ואז הרב פוק מסביר, לא ניכנס לכל ההסבר, שלא נלך יותר מדי הצידה. אבל זאת אומרת, גם הלל, שהוא הדוגמה והמופת לענוותנות, שאמרו לו שלא ירבו כמותך בישראל, אומר, למה? זאת אומרת, זה כן טוב שיהיו אנשים כמוני. כלומר, הוא הכיר בערך עצמו, הכיר במעלה של עצמו. ויש על זה עוד הרבה מה לדבר. כל זה ביחס, האדם ביחס לעצמו.
ויש אנשים שכמו שאנחנו נותנים שיעורים בענווה, יש אנשים שצריך לעשות להם שיעורים, לא להגיד לזה שיעורים בגאווה, אבל באמון עצמי, בביטחון עצמי, וזה לא סותר ענווה. ענווה זה לדעת שמה שיש לך, זה לדעת שני דברים. כל אחד צריך לדעת שכל מה שיש לו בא משמיים, בא מהקדוש ברוך הוא. זה צד אחד של ענווה. והצד השני זה לדעת שאני לא ממצא עד הסוף את מה שיכולתי לעשות. עם מה שקיבלתי, הייתי יכול לעשות יותר. אלה שתי מחשבות שצריך לחשוב אותן. אבל מכאן ועד לאבד לגמרי את הכבוד לעצמך ואת הביטחון העצמי ואת האמון בעצמך, זה כבר, כשיש לך מחשבות כאלה, זה כבר לא בא מצד הקדושה. זה יצר הרע מחופש שבא אליך, כמו שאנחנו אומרים, ועשר שטן מלפנינו מאחרינו. זאת אומרת, יש את השטן הגלוי, זה היצר הרע שרוצה להסיט אותך לדבר עבירה. אבל מה זה השטן מאחורינו? זה היצר הרע שהוא מחופש לצדיק, והוא מנסה בשם השאיפה להגיע לענווה, אז הוא בעצם שובר לך את הביטחון העצמי ומרסק לך את האישיות. אז כל זה אפילו ברמת היחיד. קל וחומר, ברמת הכלל, שאז בוודאי עם ישראל צריך להיות גאה וגאוותך, כתוב שם בפרשת וזאת הברכה, וחרב גאוותך, איך הפסוק? כן, כן, לא, אבל גם בלי הפסוק הזה, עם ישראל בוודאי צריך להיות גאה ושמח, וזאת בעיה קשה מאוד. היהודים במשך כל הדורות, היה להם כבוד עצמי, הרגישו שזה זכות, אשראי שאני שייך לעם ישראל. גם היום יש את זה להרבה אנשים, אבל יש הרבה אנשים שזה נסדק אצלם, וזאת בעיה. פעם, כן, פעם היה ברור ליהודי שהוא מתפאר בזה שהוא שייך לעם ישראל. הוא מתפאר במורשת שלו, בתרבות שלו, בתורה שלו. הדבר הזה נסדק. למה הוא נסדק? מכמה סיבות, אבל אחת מהן זה שתראו, כשאתה מוקף בהרבה עמים שמשדרים אליך כל הזמן, אתה לא בסדר, אתה אשם, כל הצרות של העולם, אתם רוצחי האל, אתם שופכי אדם, אתם אשמים במרקס היהודי האנטישמי, האשים את היהודים בקפיטליזם, אחרי זה האשימו את הקומוניסטים, הקפיטליסטים, את היהודים בקומוניזם, בגלל שיצא מהם מרקס, בקיצור, מאשימים אותך בהכל, ואתה בכל לצור כל הצרות של העולם. בשלב מסוים, כשאתה יותר מדי חוטף רשמים כאלה במשך אלפיים שנה, זה בסוף חודר פנימה. אתה מתחיל באמת לפתח איזושהי תסבוכת. ויש תסבוכות כאלה שמתפתחות למשל, סינדרום סטוקהולם. שמעתם על סינדרום סטוקהולם? זה סיפור ידוע מעולם הפסיכולוגיה, שחטפו מטוס, אם אינני טועה, בסטוקהולם, ואז מינו את אחד החטופים לדובר של החוטפים. כלומר, הוא היה זה שהיה צריך להביע ולהסביר שאנחנו נחטפנו בגלל שאתם מחזיקים באסירים ותשחררו אותם וכל מיני דברים כאלה. וכל זמן שהוא היה בשבי, אז אמרו, טוב, בגלל שמחזיקים לו אקדח לרקה, לכן ככה הוא מדבר. אבל מסתבר שגם אחרי שהם שוחררו מהשבי, אותו בן אדם המשיך להזדהות עם החוטפים. אנשים האלה עמדו לרצוח אותו, והוא הזדה איתם. ואז התחילו לחקור את התופעה הזאת, זה נקרא הזדהות עם התוקפן. האדם כל הזמן שואף להגיע לעליונות. המצב הכי קשה לבן אדם, בטח לגבר, זה המצב של כאילו חוסר אונים, שמישהו אחר שולט בך, ושאתה חלש ותלוי בו. במצב כזה, כשמישהו אחר הוא החזק המוחלט ואתה החלש, אז איך אתה יוצא מהנחיתות? איך אתה יוצא מתחושת החולשה? באמצעות, אתה עובר לצד השני, הזדהות עם התוקפן. אם אני מזדהה איתו, אז הוא בעצם החזק, ואז אני הופך להיות חזק כמותו כביכול. זה איזשהו שיבוש שקורה, או לפעמים קורה גם לנשים מוכות, לא יודע, זה עולם שלם של בפסיכולוגיה, כל התופעות האלה. אבל במידה מסוימת, זה קרה גם לנו. אתם יודעים שבעיתון הארץ לפני כמה חודשים פורסם טור של בן אדם, זה היה בשלהי אינתיפאדת הסכינים, היו כמה פיגועים, ואז מישהו פרסם התנצלות מהמחבל שירצח אותו. ממש ככה. הוא אומר, אם ירצחו אותי, אז אני מבקש מראש להתנצל בפני המחבל על זה שאני חלק מהעם שגרם לו לצא זה, ואתם מבינים? עד איפה זה יכול להגיע? זה דבר חולני. וזה קרה במידה רבה לעם ישראל, ולצורך זה אני רוצה להעביר אתכם לעמוד 39. שם יש לנו איגרת חשובה של הרב קוק לתלמיד שלו, רב מוישה זיידל.
ומוישה זיידל היה תלמיד של הרב קוק, עוד מהימים הטובים של זוימל, זיידל בזוימל, והוא היה אחד משני תלמידים של הרב קוק שהלכו לאוניברסיטה והצליחו לשמור על המדרגה הרוחנית שלהם והפכו להיות חוקרים, תלמידי חכמים כאלה. ושהרב קוק מאוד, מאוד עודד אותם. וחלק מהאגרות המעניינות ביותר בשני הכרכים הראשונים של אגרות הראייה זה לאותו רב מוישה זיידל. בואו תראו מה אומר הרב קוק באגרת הזאת, שנכתבה לא הרבה זמן אחרי מאמר הדור. עד כה... האם יש דברים שהוא כתב? כן, הוא כתב איזה שני ספרים. כן. לא מאוד מוכר, יש הרבה ספרים בעולם. ממוסד הרב קוק הוציא ספרים שלו, הוא היה חוקר מקרא, חוקר מקרא כשר. והוא הוציא כמה ספרים, חקרי מקרא וחקרי לשון, מטעם מוסד הרב קוק. עד כה, אומר הרב קוק, עומדת הקולטורה המיוחדת של ישראל. מה זה קולטורה? התרבות המיוחדת של ישראל. מהי התרבות המיוחדת של ישראל? התורה, התורה שבעל פה, כל מה שמסתעף מזה. עד כה עומדת הקולטורה המיוחדת של ישראל כרחל נעלמה. מה זה רחל נעלמה? רחל שנעלמת בפני גוזזיה. יש לזה באחד הקינות אנחנו אומרים. מה זה רחל נעלמה? היא בעצם שותקת, בזמן שמה עושים? מורידים ממנה את הצמר שלה, והיא לא יכולה להגיד על זה שום דבר. אז אומר, ביחד לקולטורה המיוחדת של ישראל אנחנו אומרים כרחל נעלמה. דבר אלוהים היה לחרפה, כי לא יהין שהוא משכיל לרצות ממנו, לרצות הכוונה היא להרצות. אתם רואים שיש פה המון רמזים, עכשיו אתם יש לכם את הרקע, אז אתם יכולים להבין את הרב קוק. אנשים שאלו, למה אני מלמד כל כך הרבה היסטוריה וכאלה, בוא נלמד תורה. רבותיי, אתם לא יכולים להבין את התורה של הרב קוק אם אתם לא מבינים את הרקע. לכן הרחנו בהרבה דברים בשיעורים שהיו עד עכשיו. לא יהין שום משכיל, זה רמז לתנועת ההשכלה, לרצות מהתרבות הישראלית יותר ממה שתיתן על זה אירופה דיפלום. מה שאירופה תיתן לזה הכשר, העולם הנוכרי, היהודים יש להם קטע מאוד עמוק של למצוא חן בעיני הגויים, שיגידו עלינו מילים טובות, שלא יגנו אותנו, שאנחנו נהיה, שאמריקה ואירופה ישבחו אותנו, ואם לא, אז אוי ואבוי. אז לכן המשכילים לא רוצים להרצות מהתרבות יותר ממה שתיתן על זה אירופה דיפלום, אבל אירופה היא לקחה את דבר השם בצינור מלא הרפש של הנצרות שהתלכלכה בגויות ואיבדה את שריד חמדתה אשר גזלה מעם עולם וחשוך חפה להנה אינשי אשר התפארו כי לקחו להם אור ישראל ושמו בחיליהם ועכשיו בעברית. אתן לכם משל שבעזרתו תוכלו להבין טוב יותר את השורות שזה עתה קראנו. דמיינו לעצמכם שלכם, אתם פעם ביקרתם אולי במפעל של מי עדן? ליד קריית שמונה? יש שם מפעל, קחו את הילדים שלכם כשיהיו. יש שם מפעל שמבקבקים את המים. מאיפה לוקחים את המים האלה של מי עדן? ממעיין, מעיין אחד היפים והטובים והמים נפלאים בארץ, שזה מחוץ למפעל. המעיין הזה שממיו מגיעים מהלבנון, קיצור מים מעולים. באמת מים נפלאים. עכשיו, דמיינו לעצמכם שאתם הבעלים של המפעל, ומפעל מי ישראל נקרא לזה, ויש איזה כמה חבר'ה שמנסים לגנוב לכם את המים. מה הם עושים? הם מחברים צינור לא חוקי למעיין שלכם, ומתחילים לגנוב מים. אז קודם כל כבר לא יפה. אלא מה? הבעיה היא בגלל שאין שם פיקוח והכל שם הפקרות, עד שהמים מגיעים, הצינור הזה הוא צינור מלא בלכלוך. אז עד שהמים מגיעים בצד השני ויוצאים מהצינור, זה כבר מים מאופשים, זה מים מלוכלכים. אוקיי? עכשיו, דמיינו לעצמכם, הרגע, איזה קטע, זה מעולה השיעור הזה שהוא בדיוק נופל לקראת קפה בדצמבר. טוב מאוד. הרבה אנשים בעולם, כן, מדליקים עצי אשוח, אז זו הזדמנות להסביר בצורה תמציתית ביותר מה בעצם המהות של מה שהם עשו לנו. אז בכל מקרה, לקחו את הכניסו את המים הנקיים לצינור מעופש ומלוכלך, בסוף יוצאים מים מלוכלכים, אחר כך הם אפילו מקימו להם מפעל לבקבק את המים האלה, ובסוף, מה יהיה שיח חוצפה? מלא שמשווקים לאחרים את הבקבוקים האלה וקוראים לזה מי עדן. אבל הם בסוף באים אלינו ואומרים, אולי אתם רוצים לקנות מים? קחו, זה מים טובים. ואתה רואה שהמים שם כבר לא צטולים ולא נקיים, ויש על זה את המדבקה של מי עדן, והם אומרים שזה בא מאותו המעיין. זה המשל. מה הנמשל, רבותיי? הנמשל
זה מה שכתוב כאן, זה מה שהנצרות עשתה לתורתנו הקדושה. הם חיברו צינור לא חוקי אל התורה, ניסו לגנוב מאיתנו, ואם הם היו גונבים בצורה מדויקת, אז רק היה מאבק על זכויות יוצרים. אבל מה שקרה זה שזה כבר התלכלך עם גויות, הם ביטלו את כל המצוות המעשיות, הם הפכו את האמונה בהשם לעבוד את זורה. בהתחלה האמינו בבחור שלנו שהוא המשיח, אחרי זה כבר האמינו שהוא האל. ואתם יודעים, מי שילמד את התודות של הנצרות, הוא יראה שהם כל פעם הגיעו לצומת דרכים, כל כמה מאות שנים הם הגיעו לצומת דרכים, האם נשאר דפוקים כמו שאנחנו, או להיות עוד יותר מפגרים. סליחה על הביטוי. וכל פעם במה הם בחרו? עוד יותר. זאת אומרת, תלמדו, תראו, הם כל פעם עשו איזשהו כנס, וכל פעם הם עלו על עצים יותר ויותר גבוהים של דברי הבל ורות רוח, עד שזה הפך לעבודה זרה, דבר שכמובן אותו האיש, אין לי עניין מיוחד להפך בזכותו, אבל הוא בוודאי לא התכוון שיעשו ממנו עבודה זרה, לכל היותר האמינו שהוא המשיח, שזה טעות, אבל לחשוב על אדם שהוא אל ולהתפלל אליו, רחמנא ליצלן, זה אפילו הוא היה בוודאי מזדעזע מזה, וככה זה הלך והסתבך והידרדר, עד שבסוף המים הפכו להיות כל כך מלוכלכים שאתה כבר לא מוצא שום זכר למקור שלהם. והם ברוב חוצפתם עוד מנסים לשווק את זה אלינו, ועושים את זה גם היום, בהרבה מאבקים והרבה כסף מושקע בזה, במיסיון, בניסיון, פה בארץ, יש הרבה, אם היה זמן היינו מדברים על זה, תדעו לכם, יש הרבה שתולים בכל מיני מקומות, כאלה בדרכים יותר ופחות מתוחכמות, שמנסים להכניס לנו את המים שלהם לתוך, לתוך המערכת שלנו. עכשיו, עוד פעם תקראו ותראו, זה מה שהוא אומר, אירופה לקחה את דבר השם, אומר, נוצר מצב אבסורדי, אנחנו משועבדים לאירופה. מה שאירופה אומרת, נותנת שכוח מתוך התורה, אנחנו אומרים, מצוין. ואירופה בעצמה, מי שישמע, מה זה אירופה? היא לקחה את דבר השם בצינור מלא הרפש של הנוצריות, שהתלכלכה בגויות ואיבדה את שריד חמדתה. ולכן זה מצב נוראי, שאנחנו משועבדים לתרבות הגויית, ושזה מה שנחשב לנאור, וזה מה שנחשב למתקדם. הבאתי לכם פה ציטטה של האדריכל הגדול של הציבור הנאור בישראל, אבי המהפכה השיפוטית, כבוד השופט אהרון ברק. אהרון ברק, הרי אתם יודעים שהם כל הזמן אומרים שמדינת ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית. איפה כתוב במגילת העצמאות שהמדינה היא דמוקרטית? אפס פעמים, לא כתוב בשום מקום. כמה פעמים כתוב במגילת העצמאות שהמדינה היא יהודית? עשרות פעמים. שמה תאמרו שזה היה שגגה נפלא? לא. בן גוריון מחק את הדמוקרטיה. מישהו ניסה להכניס את המילה הזאת ובן גוריון מחק את זה. לא בגלל שלא רצו מההתחלה שהשלטון יהיה דמוקרטי, אלא בגלל שלא רצו לשים את זה במקום אחד עם המהות של המדינה. ומהות המדינה זה שהמדינה היא מדינה יהודית. אבל ניחא, נגיד, בסדר, נחתום על זה שזה מדינה יהודית ודמוקרטית. למה אף פעם לא תראו, למשל, פסק דין של בית המשפט של נגד התבוללות או חינוך או עידוד התבוללות, בטענה שזה סותר את קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, כי זה סותר את היותה של מדינת ישראל יהודית. מה הם מתכוונים כשהם אומרים מדינה יהודית? דמוקרטית אני מבין, יש מחלוקות, דמוקרטיה מהותנית, לא מהותנית, לא נכנס לזה, אקטיביסטי יותר, פחות, אבל אנחנו כל הזמן בוויכוח על מה הכוונה ערכים דמוקרטיים. אבל קודם כל גם מדינה יהודית. במה זה בא לידי ביטוי שהמדינה היא מדינה יהודית? שאלה הזו נשאל אהרון ברק, תראו איזו תשובה מחוכמת, אופיינית מאוד, תשובה ברקית, הוא היה הרי למדן, עדיין הוא. בואו תראו. ערכי היסוד של היהדות הם ערכי היסוד של המדינה. חותמים על זה? בטח שכן. אתה אומר, אם אהרון ברק אמר, כבר אני לא חותם. למה? משפט יפה מאוד. ערכי היסוד של היהדות הם ערכי היסוד של המדינה. מצוין, יופי. כוונתי, תמיד אחרי זה מגיע הביאור, פירוש רש"י, כוונתי, תוספות ליתר דיוק, כוונתי לערכים של אהבת האדם, קדושת החיים, צדק חברתי, עשיית הטוב והיושר, שמירת כבוד האדם, שלטון החוק על המחוקק. תגידו לי, כל הערכים שקראתי עכשיו, אלה ערכים יהודיים מובהקים? אלה ערכים אוניברסליים. כלומר, אומר אהרון ברק, קודם כל אתם מחויבים לכל מה שמתחייב מזה שזו מדינה דמוקרטית, ואת זה אנחנו לוקחים לחומרה ולהידור ועם כל הגזרות והתקנות. חוץ מזה, גם שזו מדינה יהודית, באיזה מובן המדינה היא מדינה יהודית? במובן של אותם ערכים,
במובן של אותם ערכים, שהם ערכים מוסכמים על הכל. זה פשוט כאילו ביקשו מאהרון ברק תרגיל. תסביר את מה שאמר הרב קוק, שהמשכילים לא רוצים להרצות יותר ממה שתיתן על זה אירופה דיפלום. וזה בדיוק מה שהוא אומר כאן. אהבת האדם, קדושת החיים, צדק חברתי. כלומר, אותם חלקים מתוך היהדות שהפכו להיות מוסכמים על כל העולם, אלה הערכים היהודים שבהם אנחנו מאמינים. אבל מה עם הערכים היהודים הייחודיים לנו, אלה שעדיין לא הפכו להיות נחלת כל העולם? בזה אנחנו מתביישים. וכיוצא בהם הוא אומר, הנה הוא אומר את זה בפירוש, שמירת כבוד אדם, שלטון החוק על המחוקק, וכיוצא בהם אותם ערכים, אותם הנחילה היהדות לעולם כולו. הפנייה לערכים האלה היא ברמת ההפשטה אוניברסלית, גם הערכים האלה היא ברמת ההפשטה האוניברסלית שלהם, התואמת את אופייה הדמוקרטי של המדינה. או בשורה התחתונה, מדינה דמוקרטית ודמוקרטית. כלומר, מדינה דמוקרטית זה הדמוקרטיה, ומדינה יהודית זה גם כן הדמוקרטיה, יחי הדמוקרטיה לעולם ועד. אין יהדות, זה מחיקת היהדות מה שכתוב כאן, מחיקת המייחד את היהדות. הפנייה לערכים האלה היא ברמת ההפשטה האוניברסלית שלהם, אכן ערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית הם אותם ערכים אוניברסליים המשותפים לבני החברה הדמוקרטית ואשר צמחו מתוך המסורת וההיסטוריה היהודית. כך במילים יפות, שאולי בקריאה ראשונה אפילו לא הייתם מבחינים במה שכתוב כאן, בא בן אדם ועקר את היהדות, עקר את הנשמה מתוך המדינה והשאיר אותנו רק עם אותם ערכים שהם ערכים כלליים. לזה מתכוון הרב קוק שאומר שהמשכילים הם אוהבים מאוד להתפאר ביהדות, אבל באיזה יהדות? באותו חלק של היהדות שהפך להיות מוסכם על הכל. הקולטורה העצמית שלנו, שאין לנו בה שותפות של כל גוי בעולם, ותחייתנו הלאומית על אדמת הקודש, חלום נאמן אחד הוא, אשר רק בשגגה ייראה כשתי מערכות סותרות ומנגדות זו את זו. פה הרב קוק אומר במילים אחרות שבעצם הרעיון הדתי והרעיון הלאומי, כמו שאנחנו אמרנו כמה פעמים, זה בעצם רעיון אחד. אגב, אנחנו עומדים לקראת חנוכה. חנוכה זה חג דתי או חג לאומי? אפשר לצייר אותו כחג דתי שבו היהודים התקוממו נגד הגזרות על המילה ועל השבת וכו'. ככה מן הסתם אם תתגלגלו לגן ילדים חרדי, כך זה יישמע. ואפשר להסביר את חנוכה כחג לאומי שבו נלחמו למען החירות ועדפו את האויב וכו' וכו'. כך היא שמעה אם תתגלגלו לגן ילדים חילוני לפני כמה עשרות שנים. אבל בעצם רבותיי, בעצם תקראו את ספר חשמונאים א', תראו, זה כל הזמן, זה בלתי ניתן להפרדה, זה דתי ולאומי. זה מה שאומר הרב קוק, זה ניתוח, הניתוח הזה שחוצה בין הצד הדתי לצד הלאומי, הוא ניתוח לא נכון, הוא מתרחש בימיו של הרב קוק, ורק בזמננו מתחילים לאחות מחדש את שני החתכים האלה. זה לא נכון, רק בשגגה זה נראה כמו שתי מערכות סותרות. ולאבד את היסוד האמיתי הזה, להראותו ביד רמה ובקומה זקופה בגדולה והוד, זאת היא עבודתנו, עבודת חכמי אמת. ולכן אנחנו צריכים להתחיל פה ספרות, תקראו פה, יפה מאוד, כל ההמשך כאן, נפלא. טוב, באמת קשה לוותר על זה. אז תשלימו את האיגרת הזאת כדי שאנחנו נוכל להתקדם עוד קצת במאמר עצמו. ועכשיו אומר הרב קוק כך, לו היה באמת זה ערכנו, היה עוד מקור שרציתי פה ואני רואה שלא הבאתי אותו, אז בואו, לו היה באמת זה ערכנו, יש לכם? שורת שיעית, לדעתי עשירית. שיעית. לו היה באמת זה ערכנו, להיות חדלי אישים וחסוכי כל כבוד, אז בוודאי לא היה דווה על זה ליבנו. דאבון הלב יימצא רק כששרים הולכים כעבדים על הארץ, כשמכובדים ויקרים מתבדים ומזדלזלים עד שהם עצמם שוכחים את כבודם ויקרם. ראה השם והביטה כי הייתי זוללה. מה אומר פה הרב קוק? אומר, תראו, אם באמת היינו עם שאין לו נשמה גדולה, שאין לו אידיאלים גדולים, שאין בו קדושה גדולה, באמת היינו סתם כאילו אנשים ככה שעברנו המפואר הוא מאחורינו ואין לנו עתיד, אז היה ראוי שנשלים עם זה. אבל זה לא המצב.
אלא יש לנו באמת נשמה, נשמה גדולה, יש לנו באמת את אותה סגולה אלוקית שמאירה בקרבנו. וזה הצער הכי גדול, כששרים הולכים כעבדים על הארץ, שעם השם, עם ישראל, שהוא עם השם, שהוא ראוי להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש, כשהעם הזה הוא חי את החיים שלו בצורה מאוד נמוכה, בצורה שטחית, כשיש כזאת פלגנות וכזה ריחוק מהתרבות העצמית שלנו, אז זאת באמת טרגדיה. והנה, אם היה באמת דורנו דור רע ומושחת, דור אשר חלעתו בו, אז עוד היינו מקבלים עלינו באהבה את הבוז והקלון, כיוון שאיננו רואים לצורה של חיים יותר ארגונים, נשכבה בבושתנו ותחסינו, כלימתנו. אם באמת אנחנו היינו דור על הפנים, דור גרוע, דור מקולקל, אז באמת היינו משלימים עם המצב. אבל זה לא המצב. אתם מבינים? כל ההשקפות שראינו עד עכשיו, קודם כל הם לא דיברו על הדור, הם דיברו על האנשים, בתור יחידים. הרב קוק מרומם את זה קודם כל למבט לאומי, למבט ציבורי, למבט כללי. זה חידוש. שתיים, כל הלימודי זכות שאנחנו ראינו אצל אלה שלימדו זכות על אחינו שהתרחקו מתורה, הכל נבע מתוך הבנה שאנחנו דור כזה דפוק שלכן אתה לא יכול להכיל עליהם אפילו אותה. זה תינוקות שנשבו, זה אנשים מסכנים, זה אנשים שלא מבינים, היצר משתולל, אין נבואה, הדור הוא ירוד, הדור הוא על הפנים. אז קודם כל הם לא מדברים בשפה של דור, וגם מה שהם כן מדברים, הם מדברים כאילו ההנחה היחידה, הפטור היחיד שמגיע לבני דורנו זה בגלל שאנחנו כאלה מאפנים. זה בעצם מה שמשותף לגישות שניסו לראות את היהודים שהתרחקו מתורה בעין טובה. הרב הוא גם פה הולך בדרך אחרת לגמרי. הוא אומר, אבל במה ננחם? כאשר נחדור לתוכיות מצבו הפנימי המוסרי והשכלי של הדור, אדרבה, נמצאנו לא דור שפל, גם לא דור חוטא, לפי האמת. איי, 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 איי. כל מילה פה דבש. אומר הרב קוק, אם אתה מסתכל בצורה חיצונית, זה דור על הפנים. אבל אם אתה חודר לתוכיות מצב, צריך מבט פנימי, מבט עמוק. זה מה שצריך לפתח בבית המדרש. לא לפרש את המציאות שאתה חי בה ברמת הכתבות בעיתון וכו'. ומי שמכיר אותי יודע שאני עושה קצת בתקשורת ובפובליציסטיקה ומאמרים והכל. יש מה לעשות בעבודה הזאת, אבל השאלה איפה אתה מונח בהשקפה הפנימית. אתה צריך בהשקפה, זאת אומרת, זה לא שהדברים האלה הם חסרי כל ערך, אבל השאלה אם יש לך השקפת עולם פנימית, יהדותית, אמונית, ומתוך זה אתה מנסה לפתח דרכי התמודדות עם דברים שקורים היום בחיים, או שאתה בעצם מראש מקבל את הפרשנות ואת הערכה שלך מהאופן השטחי שבו אותה תרבות שהזכרנו קודם שהיא כל כך שטחית והיא כולה של תמונות ושל הבזקים ושל פלשים ושל לפי זה אתה זאת אמת המידה, משם אתה יוצא ומתבונן על הדברים. אז הרב הוא אומר, אתה צריך להעמיק ידידי, אם נחדור לתוכיות מצבו הפנימי המוסרי והשכלי של הדור, נגלה שזה לא דור שפל אלא גם לא דור חוטא לפי האמת. מה זאת אומרת לא דור חוטא לפי האמת? לדור חוטא או לא חוטא? כן חוטא. הוא כן חוטא, אבל לא חוטא לפי האמת. מה זאת אומרת? זאת אומרת, צריך להבין משהו. ככה הרב טאו הסביר את הסוגיה של יושיהו. כל אומר יושיהו חטא, אינו אלא טועה. אז הוא הסביר את זה, רגע, לפני שנגיד איך הוא הסביר את זה, אני אסביר מה אנחנו אומרים פה. תראו רבותיי, אתם מכירים את זה שיש את הילד הטוב שעושה שטויות, ואז אומרים לו את הדבר הכי מבאס כשאתה ילד טוב לשמוע, זה שוואלה, לא אמנו שאתה תעשה, לא מתאים לך, אתה, אני אחכה עוד למורה שיגיד, האמת, תכלס מתאים לך, אבל לא, לא כך אומרים, אומרים לו, אתה לא מתאים לך להתנהג בצורה כזאת, נכון? זה ישר מחזיר אותך על ה... כלומר, יש, כשאתה קולט שמישהו עושה דברים לא בסדר, אבל אתה מבין שהוא לא בן אדם רע, הוא עושה שטויות, אבל הוא לא בן אדם רע, הוא לא בן אדם רע באמת. אז אי אפשר להגיד על הדור שלנו שהוא לא דור חוטא. זה דור שהוא מחלל שבת יותר מאשר רוב דורות ישראל, וזה דור שהוא אוכל טרף יותר מאשר רוב דורות ישראל. וככה כל עבירה, אם אתה עושה רשימה כמותית של עבירות וחטאים, ברור שהדור הזה הוא דור חוטא. אבל מה הרב קוק מתכוון להגיד שהוא לא דור חוטא לפי האמת? הוא אומר, זה לא טיפוס
של חוטאים. זה לא אנשים רעים. אם אתה מסתכל פנימה, אתה קולט שאנשים ביסודם הם אנשים טובים, אנשים מתוקנים, באופן כללי. יש כל מיני, אבל באופן כללי. אז צריך להבין למה, איך יכול להיות, מה בחורים נחמדים כאלה עושים במקום כזה. איך יכול להיות שיש פה דור? אם הוא היה עכשיו, הוא היה אומר אותו דבר? אני עוד לא, אמרתי, אתה צריך לבוא פה לשנה שלמה. אנחנו כל הזמן נשווה את הדברים. קודם כל להבין מה הוא אמר על הדור שלו. זה גם לא דור חוטא לפי האמת. בין באבות, בין בבנים, נמצא המון דברים טובים. זה פעם ראשונה שמישהו מדבר מכל הגישות שראינו על הדברים הטובים שיש בבנים. עד עכשיו אנחנו ראינו רק שמדברים על הדברים הלא טובים שיש אצלם. אומר הרב קוק, יש דברים טובים שיש אצל הבנים. ואם הדברים הטובים האלה הם אצל הבנים, סימן שהם אצל הבנים ולא אצל האבות. כלומר, כבר אתם רואים שאין לנו פה עגלה ריקה מול עגלה מלאה, אלא יש לנו פה שתי עגלות מלאות. העגלה של האבות היא מלאה בדברים מסוימים, והעגלה של הבנים היא מלאה בדברים אחרים טובים, אבל שני מלאים. מהי נפקמינה? נפקמינה, האם אתה, האם הבעיה היא רק הוא, והשאלה היא איך אני אזכה אותו להיות כמוני, או שאני צריך ללמוד ממה שיש אצלו. הטוב התפצל, האמת נעשתה נעדרת, כלומר נעשית עדרים, עדרים. יש ניצות של אמת כאן ויש ניצות של אמת כאן. איך אנחנו מחברים את כל האמיתות האלה ולא שוללים שום דבר טוב? בין באבות, בין בבנים, נמצא המון דברים טובים, רגשות עדינים ורצונות נכבדים, ובכל זה, כלומר בכל זאת, אנחנו רואים שחסר לנו הכל. כאילו יש לנו הכל, אבל אין לנו כלום. לבד מה שלקינו בכפליים, לבד שאיננו נרדפים עד צוואר, לבד מה שדמינו נשפחים כמים המוגרים ארצה ואיננו מוצאים בנפשנו דרך איך לנחם אפילו נוח המועט על כל הדם היקר והאהוב, דם בנינו ואחינו היקרים, הלב נעשה יצוק כמו אבן, המוח כמטיל עופרת, ואיננו יודעים כי אם להתרגש, להתקצף, לכעוס ולסנוע, אוי מהיה לנו בת עמי לאכזר כיינים במדבר. אז מלבד כל זה, המסתמה הכללית הסובבת אותנו מעברים מהמון רב, הבוז והשפלות הפנימית המבצבצת אפילו מתוך ליבם של אותם הנדים לשברנו והאומרים שראוי לרחם עלינו, הם השפילו את רוחנו כל כך עד שגם אנחנו איננו יכולים להסתכל על עצמנו כי אם בעין של זעם, של חשד ושל השפלה, כאילו אנחנו, רק אנחנו, הננו הרעים והחטאים, השכלים והחשוכים מכל העם אשר על פני האדמה, אוי ועל אליי. זה חזרה על מה שאני לא ארחיב על זה, כי פשוט הרחבנו על זה קודם. זה אובדן הכבוד העצמי, אובדן הזהות העצמית שלנו, תחושת הערך העצמית שלנו, והפנמת האנטישמיות בעצם שמאשימה אותנו בזה, בכל הצרות שבעולם. איבדנו את זה, אומר הרב קוק. הידיים רפות, הברכיים כושלות, הלב נמוג והעיניים טועות לטור פה ושם. אולי שזה נקודת אור, איזה ניצוץ תנחומים שיהיה ראוי להעיר ולחמם, להעלות על ידו שלהבת אש קודש. אבל מאומה לא ימצאו. האבות נבהלים ונואשים. למה האבות נבהלים ונואשים? בגלל הבנים. רבותיי, מה התקווה של אבא יהודי היה בכל הדורות? עם כל הצורות שיש לו. שיש המשך. שהילדים ממשיכים בדרך ישראל סבא. שהוא הצליח להעביר את המסורת הלאה. וזקנו... לגדל בנים ובני בנים, חכמים, עוסקים בתורה, אנשי אמת. מה הצער הכי גדול שיש ליהודי? שהבנים בעצם נוטשים את הדרך. וכמו שאמרנו, נוטשים את הדרך שם, כשאתה נמצא בחוץ לארץ, זה הרבה פעמים לנטוש את עם ישראל לתמיד. זה להתבולל, להיעלם. אז כל התקווה, כל הזכות, כל העושר של החיים, הכל עמוג. וככה זה צריך להיות, שהאבות ירגישו ביחס לבנים. אז האבות נבעלים ונואשים, והבנים מלאים רוגז וקצף, יש להם טענות, המחאה החברתית ומחאות אחרות, הם כועסים, יש להם טענות, יש להם טענות נגד ההורים שלהם, נגד הדת שלהם, נגד העם שלהם, נגד הצדק, מחפשים את הזה, ויש להם המון רוגז וקצף, ואיש שפת רעהו לא ידע ולא יבין. זה חוזר גם כן למה שאמרנו קודם, לקשיים בתקשורת. אתם יודעים, כשאתם נמצאים בוויכוח עם מישהו, אחד הדברים הטובים ביותר שאפשר לעשות, זה להחליף עמדות. כלומר,
תגיד לשני, תסביר בבקשה את השיטה שלי, ואני אסביר את השיטה שלך. עשיתי את זה פעם. פעם היה לנו מפגשים, דווקא לא עם חילונים, זה היה מפגש עם אנשי ימין קיצוני, אבל קיצוני קיצוני. קיצוני קיצוני. היינו מקיימים איתם מפגשים פה. ניסיון קצת לגשר על הפערים הגדולים שיש בינינו לבינם. אלה שבאמת תג מחיר וצפונה. ואלה היו מפגשים מעניינים. בשלב מסוים עשינו את התרגיל הזה, שאני צריך לכתוב את הטענות שלהם, והם צריכים לכתוב את הטענות שלנו. כמובן שאחד מהם טען שהמשימה שלהם הרבה יותר קשה, כי הוא אמר, כי אתה צריך בסוף לכתוב דברים נכונים, ואנחנו צריכים לכתוב דברים לא נכונים. בסדר, לא חשוב. אז זה היה מאוד יפה, יצא ממני, ואני כל הזמן מפחד שיום אחד זה יצוף, ואני אצטרך להודות שאני כתבתי את זה, כי אני כתבתי בצורה מאוד משכנעת את כל השיטה שלהם, את כל הזה, והסברתי למה כל השיטה שלנו לא נכונה והכל. רבותיי, הכלל הראשון, כשאתם מנהלים ויכוח, זה להפסיק להתווכח, ולראות אם בכלל אתם, אולי אתם נמצאים בדברים מסוימים באותו הצד. הרבה פעמים יש קטע שמנסים להרחיק את המחנה השני עוד יותר, כי אתם מבינים, בשביל לדרוס את המחנה השני, צריך שהוא יהיה כמה שיותר קיצוני. למשל, כשבא איש מהשמאל ומסביר לימני שהוא אוהב את ארץ ישראל, והוא אוהב את המדינה, והוא אוהב את עם ישראל, אז לפעמים הימני מנסה לדחוק אותו דווקא לעמדות הקיצוניות ולהפוך אותו לבוגד מוחלט. במקום להגיד, אוקיי, הנה, בזה אנחנו שותפים, באופן, והוויכוח בינינו ויכוח על האם עד הקו הירוק או מעבר לקו הירוק. במקום לצמצם את המחלוקת, לפעמים הימני מנסה לדחוף את אחיו משמאל לעמדות יותר קיצוניות. וההפך, כמובן, גם כן קורה. זאת אומרת, מנסים כל פעם, הנה כמה פעמים שאלו פה על אנשי המונה, אם תהיה אלימות, תהיה אלימות, תרימו יד, תשפחו דם. למה כל הזמן שואלים? בעצם מנסים לדחוף את האנשים האלה כדי לצייר אותם ככאלה ולדחוף אותם למקום הזה. ואם אחד מהם פעם ייקשל בלשונו ויבוא ויגיד איזשהו משפט שממנו יש השתמעות של אלימות, אז ייקחו את המשפט הזה ויעשו ממנו כותרת ראשית ויעשו ממנו עניין. כלומר, במקום שהתקשורת תפעל כדי לצמצם את הפערים, כל אחד מנסה להרוויח נקודות נגד המחנה השני, ולכן מנסים לדחוק אותו עוד יותר למקום קיצוני, כדי שכולם יראו כמה הוא אפס וכמה הוא לא טוב. ולכן צריך לעשות הפסקה, אי שפת רעהו, ללמוד להבין אחד את השני. כל אחד מתגדר בצרותיו המיוחדות לו, כל אחד מאשים את חברו ותולה הקולר רק בצווארו. ולהשיב את הלבבות אלה לאלה, קל וחומר לשלב את הידיים לעבודה חשובה וכוללת, אין דורש ואין מבקש. מי בעצם דורש ומבקש את זה? זה הרב קוק. הרב קוק זה בעצם מנסה להגשים את הנבואה, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. הרב צבי יהודה סיפר שהוא היה באיזשהו בית כנסת בחול, ושם היה את הפסוק, והשיב לב בנים על אבותם. הוא אמר להם, אבל מה עם שאר הפסוק? והשיב לב אבות על בנים. הוא אמר, לא, אצלנו פה זה הבעיה, זה הבנים. שהם לא... לכן הם כתבו את החלק הזה של הפסוק. אבל כמובן כמובן שהאמת השלמה זה הפסוק השלם. גם כולם צריכים לחזור בתשובה. אמרתי לכם לקרוא פעם שעברת מסע המחנות, שהרב קוק אומר, כל אחד אומר שהשני צריך לחזור בתשובה, ובסוף אף אחד לא חוזר בתשובה. כולם צריכים להתקדם, כולם צריכים ללמוד אחד מן השני, וצריך למצוא את הדרך המחברת של להשיב את הלבבות אלה לאלה. נהפכו צירי, ואף אחד לא עושה את זה, נהפכו צירי עליי, ואילך מר בחמת רוחי ויד השם עליי חזקה. אז עד כאן הפתיחה, היא אופטימית או פסימית? פסימית ואפילו מאוד. עד כאן הרב קוק בעצם מבקה את המצב ומסביר למה אין פתרון ואף אחד לא עוסק בדבר, והמצב נראה על הפנים. ואז אנחנו מגיעים לקראת סוף שיעורנו הזה, אנחנו מגיעים למהפך. הסו רעיוני. מה זה הסו? שיתקו. די, מספיק. זה מקסימום פסימיות שהרב קוק מוכן לאפשר לעצמו בחיים, זה 2.5 פסקאות. עכשיו הוא עוצר ואומר, הסו רעיוני, אל תשתוכחו ואל תהמו, יש שמש צדקה זורחת, אף תביא מרפא בכנפיה, תמחה דמעה מעל כל פנים, ורוח ששון תחת רוח כהת תמלא את כל לב. כלומר, יש לנו פתרון, יש לנו כיוון, יש לנו תקווה ויש לנו אמונה, יש דרך פה להתקדם. והדרך להתקדם, זה מעניין, יש פה, אני רואה דילוג
בשיעורים בחוברת, אין לכם את שיעור 5. אבל בסדר, אנחנו בכל זאת נדבר על זה בפעם הבאה. הרב קוק, נסיים פה במשפט הזה, וגם נפתח פה בפעם הבאה. הרב קוק אומר, דורנו הוא דור נפלא. דורנו דור נפלא, דוברי האנגלית פה. אנא תרגמו לי דור נפלא. איך אתם מתרגמים דור נפלא? Wonderful. Wonderful generation. יעני, אחלה דור, דור מצוין. נכון? זו הגישה השטחית, כאילו שהרב קוק לא ראה את החסרונות, והוא אמר שהכל סבבה. ואני אומר לכם שכשהרב קוק כותב פה שדורנו הוא דור נפלא, הוא לא מתכוון להגיד דווקא לשבח. כשהוא אומר שהוא דור נפלא, הוא לא מתכוון ל-wonderful, הוא מתכוון ל-extraordinary. כלומר, יוצא דופן. מה זה דור נפלא? דור שונה. הוא לא דומה לשום דבר שאנחנו ראינו קודם. וממילא, לשפוט את בני הדור הזה, באותם עמות המידות שבהם השתמשנו בכל הדורות ביחס לפורשים מדרכי ציבור, זה לא יהיה נכון. המחלה פה היא מחלה שונה, והתרופה פה היא תרופה שונה, משהו פה התחדש, והדור הזה הוא דור נפלא, דור שכולו תימהון. קשה מאוד למצוא לו דוגמה בכל דברי ימינו. קשה למצוא משהו שהיה דומה לזה אי פעם בעבר, הוא מורכב מהפכים שונים. חושך ואור משמשים בו בערבוביה. הוא שפל וירוד, גם רם וניסה. הוא כולו חייב, גם כולו זכאי. כלומר, הוא גם טוב והוא גם רע. איך יכול להיות דור שהוא גם טוב והוא גם רע, גם חייב, גם זכאי, ואיך אנחנו יכולים לעמוד על אופיו ולצאת לעזרתו? על כל זאת ועוד בעזרת השם, חברים, בפעם הבאה, ערב טוב.